איסה היא ראשי התוות של אינטרנשיונל שיפיארד אנקונה. זוהי מספנת בוטיק שנוסדה לפני 8 שנים בערך על ידי קבוצה של בעלי חזון שפרשו מכל מיני מספנות. אם נשווה אותה לתעשיית הרכב, אזי מדובר במזרטי למי שמכיר. המטרה העיקרית שלהם הייתה לנסות ולשבור את השליטה ההולנדית ביחטות ברזל, המפליגות לאט ובטווחים הארוכים. זו מספנה שהוקמה על ידי קבוצה של אנשים שרצו לשדרג את התעשייה האיטלקית. רצו לעשות ספינות מנועיות, displacement, ברמה ההולנדית. יש להם את הפילוסופיה שלהם, יש להם את הקו שלהם, ורק להם יש את זה. המספנה בונה 6 ספינות בשנה. 4 ספינות פיברגלס באורכים של 120 עד 140 פיט, ושתי ספינות ברזל באורכים של 40 עד 70 מטרים. ממוצע המחיר לבניית הבוטיק הזאת היא 16 מיליון יורו. תכפילו את זה ב6 ואף יותר, וככה נקבל קנה מידה על הצד הפיננסי שבתעשייה הייחודית הזו. המספנה מחולקת למעשה לשתי חטיבות. אחת שבונה את גופי הפיברגלס המהירים שמונעות בזרם סילוני של המים ומגיעות לפלנינג. אלו הן מערכות מדחוף לביצועים גבוהים. בחלקה השני מייצרת איסה ספינות דחי כבדות המונעות במדחפים רגילים, בדומה למה שעושים ההולנדים מאז ומתמיד. הייצור נעשה במקום אחר, מקבלים לכאן קליפות מפיברגלס גדולות כמו שאנחנו רואים כאן מאחורה, ומכאן מתחיל הייצור הפרטני בפנים, מהרכבת המנועים, הגוף, הנגרות הפנימית, עד לכוסות היין ובגדי הים והמים בג'קוזי, ומכאן הן נוסעות לטיול הגדול. האמנות האמיתית מתגלה לעין בשלב הגימור. כאן מעורבים טובי המעצבים, הנגרים והפסלים שיש בשוק האיטלקי, ועם מסורת מאז ימי לאונרדו דה וינצ'י, התוצאות מדברות בעד עצמן. אלה השבלונות, כלומר מכאן מייצרים את הנגרות הסופית, זה מדוד, זה בדוק, וככה זה צריך להתאים בפנים ולהיות מאוד מאוד מדויק. אני הולך לראות מה קורה שם. האיטלקי שנמצא כאן בבוקר, על זה הוא מסתכל ולידו הוא רואה את זה. שני דברים יפים, היופי כאן מוערך, זאת איטליה. אחר שהספינה מוכנה, גוללים אותה אל המים דרך המגלול, והיא עומדת ברציף קטן ופרטי השייך למספנה. בשלב זה מתחילים ניסויי הים של מערכות הנאה לקראת מסע הבכורה. במסגרת ניסויים אלה מביאים אותה למהירות מרבית לאורך זמן מסוים, כדי לדעת שהכל עובד ומוכן. חכם, פרקטי מאוד, למי שרוצה שתהיה לו את הווילה שלו על המים. ואיך שזה מפליג בים.